אני רואה אכילת בשר כל בעל חיים כחטא מוסרי, והנני בא לייצא כאן השקפה של חלק קטן מאוד של אזרחי המדינה. באולם זה זוהי השקפתו של אחד כנגד 119. אם היות מספר האנשים הדוגלים בהשקפתי קטן מאוד, אולי כמה אלפים במדינת ישראל, תמצאו אותם בכל צבעי הקשת הפוליטית של אזרחי המדינה. נדמה לי שהמלא חובה כלפי אזרחי מדינה אלה אם אבטא מעל במת הכנסת את גישתם לנושא. כל המתיר דמו של בעל חיים שלא מתוך התגוננות מפני חיה טורפת, כי אם על מנת ליהנות מבשרם של בעלי חיים שאינם פוגעים לרעה בשום ייצור, ושכל השמתם אינה אלא בזה שאלה שהכוח בידם רוצים לספק תאוותם לאכילת בשר, מניין יהיה לו הכוח המוסרי להתקומם כנגד רצח אדם? כי יש קשר גומלין הדוק בין רצח לרצח, והם יונקים משורש אחד. אני לא יודע אם אהבה לבעלי חיים, אם הוא דיבר איתנו, היו פה הרבה חברים שהיה להם אולי יחס לבעלי חיים כלפי חוץ יותר ממנו, אבל אנחנו ראינו בו, באופי שלו, את הערך של האדם הצמחוני האמיתי. הוא היה בעל האספה, הוא לא רצה להיות מורם מעם. רצו לתת לו את הכבוד, בשום אופן לא. הוא ידע רק דבר, הוא היה איש צנוע ואיש ישר נורא. הוא ידע להעלות את הבעיה במוסדות. קיים איזה ליקוי חושים אצל מיליונים רבים של בני אדם, שאפשר לראותם כבני אדם טובים, הגונים ומוסריים לפי המושגים המקובלים. אנשים אלה אינם מסוגלים למעשה אלימות, ולעולם לא ירימו יד על מי שנברא בצלמם, אך הם שותפים בעקיפין למעשי רצח, והם יוצרים לעצמם אליבי. אילולי אלה הרוצים ליהנות ולספק תאוותם באכילת בשר, לא היה צורך לאמן ידיהם של בעלי מקצוע לרצוח בהמות, אולם לעולם לא יוכלו לחפות על השותפות שלהם ברצח בעלי חיים. יתר על כן, חלקם בשותפות זו הוא חלק הארי, והמדכא ביותר הוא כי בני אדם העומדים בשלב הגבוה ביותר בסולם המעלות של התרבות, הרוח והמוסר, אינם מונעים עצמם משותפות זו. פנו בזמנו לסוכנות היהודית להקים יישוב צמחוני אקולוגי, שהגידולים שלו יהיו על בסיס אורגני. זה היה דבר חדשני ואף אחד לא האמין להם, אבל אמרו, מה, לא יזיק, ייקחו, בסוף ייקשלו. והיה מצד המוסדות הימור, אנחנו באנו שנה וחצי, שנתיים אחרי זה, בסוף 59, אז בחרנו את הבית הזה שאנחנו גרים בו, הוא כמובן לא היה כמו שהוא נראה עכשיו, ולידינו פגשנו בגן, אישה מבוגרת שטיפלה בעצים. הצגנו את עצמנו, שאלנו מי היא, אז היא אמרה ששמה גילה גורי, והיא אשתו של ישראל גורי. השם כמעט ולא אמר לנו הרבה, אבל היא אמרה חבר כנסת, ואז קלטנו. היא הייתה טבעונית אמיתית, מה שנקרא. השתדלה לגדל לה לבד את כל הדברים, דאגה לו שיקח איתו לתל אביב ולירושלים, כל מיני כדורים מתאנים וכל מיני דברים כאלה. במידה שהמדובר על מלחמתכם לאיסור גידול חזיר ומכירת בשר חזיר במדינת ישראל, הרי הלהט הנפשי שאתם משקיעים במלחמה זו, אילו השקעתם אותו במלחמה נגד עצם הפשע של רצח בעלי חיים שאינם פוגעים בנו לרעה, הייתם מעלים קרן הדת וקרן המוסר של הדת היהודית לרמה גבוהה מאוד. והארץ הזאת, שנולדו בה רעיונות גדולים ונתגבשו בה ערכים מוסריים וחברתיים גדולים, הייתה חוזרת ומאצילה מרוחה ומקרינה מאורה לעם ישראל ולאנושות כולה. מכאן, מן המקום הזה, מערי ירושלים, הרימו שוב קולכם, לא תרצח. לימים, כאשר הגענו לכאן, המצב היה פה כזה מצב מבחינת דלילות של אנשים ומצב קשה מאוד. כמובן עולים לבנות יישוב, אנשים צעירים, לא היה פה כבישים, לא היה פה חשמל, לא היה פה אפילו מים בקושי היה פה. אני מהר מאוד נכנסתי פה לעניינים כחבר ועד, כמזכיר היישוב, והוא התעניין, התעניין מאוד. שאל מה חסר, מה פה, מה שם,
בעצם הייתי אומר, אמירים יכולה לזקוף לזכותו של ישראל גורין את הפיתוח הכלכלי שלה, את המטעים שהוא תמך בנו בעניין הזה של חקלאות אורגנית, בניגוד לדעת הסוכנות היהודית, בניגוד לדעת כל המדריכים. ואני זוכר אפילו שהוא כתב אז מכתב לוועד ומכתב גם לסוכנות היהודית כחבר אמירים, אני פונה אליכם, אני חושב שיש בעיה של תעסוקה, של כלכלה, צריך לפתח את המשק. הוא איש כלכלה ביסודו היה. ואמר להם, תשמעו, לכל היישובים אתם נותנים לול, ואמירים, אנחנו אקוויבילנט ללול, זו המילה, אני אפילו לא ידעתי מה היא, אקוויבילנט ללול יהיה בתי רוח. גישתי אל הנושא איננה גישה פוליטית ולא גישה של איש דתי, איש חופשי או איש המחר, במשמעות המקובלת המלווה את השימוש בהגדרות אלו, כי אם בא לרמוז על הגישה של איש העתיד, אולי העתיד רחוק ואולי אף הרחוק מאוד. אם העולם לא יחזר לתוהו ובוהו בכוחה של פצצת המימן או פצצה אחרת אשר כוחה של פצצת המימן יהיה כאין וכאפס לעומתה, הרי אני רואה באופק הרחוק דמותו של איש העתיד במלוא המשמעות של המושג אדם. הוא ידע שזה עניין לוקח זמן. אתה חושב שאולי אנחנו מתחילים להגיע לעתיד הזה? אני חושב שאנחנו נמצאים בו. תראי, אם את פוגשת היום בני נוער שהם הופכים להיות טבעונים אדוקים, לפי דעתי מה שהוא חשב העתיק הרחוק רחוק, אני לא חושב שזה כל כך עתיק רחוק, אנחנו כבר בפנים, זה יהיה עוד יותר, ברור גם שזה יהיה עוד יותר, כי יש בזה היגיון.